בעוד יומיים זה קורה, ואחרי יותר מ-20 חודשים, מתווה התיירות יוצא לדרך, בשלב ראשון לא לקבוצות, אלא רק ליחידים, שלמעשה מגיעים לבד לישראל, ולא באופן מאורגן. זה לא קו הסיום של המאבק, אלא רק קו הזינוק. עכשיו נוכל לצאת לדרך הארוכה, להחזרת כל התיירים. לא ייתכן שעובדי התיירות חיים כבר 20 חודשים ללא כל פרנסה. אני מברך שוב את ראש הממשלה נפתלי בנט ושר הבריאות ניצן הורוביץ ששמרו איתי על האיזון בין הבריאות לכלכלה. המהלך ללא ספק מבורך. ישראל הזניחה את התיירות הנכנסת יותר ממרבית מדינות העולם, אבל יש גם לא מעט ביקורת על המתווה. אנחנו מצד אחד כמורי דרך מברכים על כניסת המתווה החדש, אנחנו בעצם ענף שהיה ללא מענה במשך תקופה ארוכה, אבל לצערנו יש גם הרבה מאוד הגבלות על כניסת התיירים, מסטטוס חיסון, דרך בדיקות פה בארץ. לישראל ייכנסו רק תיירים מחוסנים מרשימת מדינות שתשתנה מעת לעת, מרבית האיחוד האירופי וארצות הברית בפנים. הם יידרשו לעשות בדיקות PCR בנתב"ג עם הנחיתה ולחכות בבידוד עד קבלת התשובה. הם יחויבו להיות מחוסנים באחד החיסונים המוכרים, מרשימה מוגדרת כמו פייזר או אסטרזניקה. תייר יצטרך 3 מנות חיסון או לחילופין תוקף של חצי שנה או פחות מאז החיסון השני. תיירים מרוסיה למשל יחויבו גם בבדיקת דם סרולוגית. המתווה הוא מורכב, הוא לא פשוט. יחד עם זה, ככל שיחלוף הזמן, אני מקווה שירוידו את המגבלות. כרגע יש לא מעט מגבלות. רבים באירופה התחסנו כבר לפני זמן רב, הרבה יותר מחצי שנה, ולכן לא יוכלו להגיע. עוד בעיה רצינית מאוד, משפחות וילדים. למעשה, בשונה מרוב מדינות העולם מאפשרות לילדים להיכנס ללא חיסונים בכפוף לבדיקת קורונה, בישראל זה פשוט לא יקרה, מה שיוריד בעשרות אחוזים במקרה הטוב את שיעורי ההגעה לארץ. We didn't buy the ticket yet because it depends on many things. We got two vaccination already. The last vaccination we got at the beginning of this summer. That means that in the winter time we could get a third vaccination. The only question is our 12 years old daughter because she didn't have any vaccination yet because it's starting in Germany just right now the vaccination of the children. ותיפתח עוד אפשרות, אבל רק בעוד שבוע, שבועיים. קבוצות מאורגנות. אלה כרגע לא יכולות עדיין להיכנס, אבל כאשר ייכנסו, זה יהיה עם תוקף חיסונים של יותר מחצי שנה, אבל עם המון בדיקות. התיירים למשל יצטרכו להיבדק בדיקת קורונה כל 72 שעות, או לחילופין בדיקת אנטיגן כל יום במשך כל השהות שלהם. זה קוטע את רצף הטיול, דורש מהתיירים ללכת לבדיקות במהלך הטיול, וזה גם דבר שפוגע. אז אנחנו מקווים ומצפים לכך שיהיו הקלות גם בתחומים האלה. אין ספק, זו ההתחלה. אבל בכדי שתיירים באמת יגיעו לארץ, צריך להקל בעוד מקומות. בתעשייה יש חשש עצום שבעצם אין רצון אמיתי של חלק מהגורמים שתיירים יגיעו לכאן, ולכן כל הקשיים.